שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת ויגש. אחת הפרשיות הכי מרגשות בתורה. אנחנו פוגשים פה את הנאום המדהים של יהודה ליוסף. יוסף מתוודע אל אחיו, יעקב ובניו יורדים למצרים, ואולי המפגש הכי מרגש שיש בתורה בין אבא לבנו, בין יעקב ליוסף, וכמובן יוסף הוא המשביר והוא מפרנס את כולם. יהודה ניגש ליוסף ואומר לו, שים לב יוסף, אתה רוצה להשאיר את בנימין פה? אתה יודע כמה אבא שלנו קשור אליו? אתה יודע שאם נחזור לבית והוא לא יראה את בנימין הוא ימות? לא נוכל אפילו לתרץ שום דבר, הוא לא ישמע, הוא פשוט ימות. למה אתה עושה את זה? תיתן לי להישאר. אני ערב לנער, בגלל זה אני מתערב. אני מפסיד את העולם הזה והעולם הבא שלי אם אני לא מביא את בנימין. אני יותר טוב ממנו בכל דבר. יותר חזק, יותר מהיר, יותר חכם. אם אתה צריך עבד טוב, זה אני. תן לילד לעלות לאביו. כשיוסף שומע את זה, הוא כבר לא יכול להתאפק. הוא גם שומר על כבוד אחיו ואומר לכל השומרים החוצה. והוא מספר להם, אני יוסף, העוד אביחי. אני לא מבין אותך יוסף. הוא חצי שעה מדבר איתך שאבא ימות אם הוא לא מביא את בנימין ואתה אומר העוד אביחי. ויוסף מתכוון, העוד אביחי בלי יוסף? אתה מספר לי כמה אבא קשור לבנימין? אתם יודעים כמה הוא היה קשור אליי? איפה הייתם אז? כשמכרתם אותי. למה עשיתם את זה? פה בעצם הוא הוכיח אותם, לכן הם הלכו אחורה, אומר רש"י, פחדו. ואז הוא אומר, טוב, למחיה שלחני, הכל בסדר. תגידו לאבא שיש עוד 5 שנות רעב, שהוא חייב לבוא לפה למצרים. ובאמת אנחנו רואים שהם באים ומספרים שיוסף עוד חי, והם יורדים למצרים, והמפגש המרגש בין יעקב ליוסף. ואז התורה מסבירה ואומרת, יוסף הוא המשביר. זאת אומרת, הוא הכלכלן מספר 1 במצרים. על פיו יישק דבר. הוא מחלק את האוכל לכולם. יוסף לא מרגיש שהוא עושה משהו מיוחד. כל הצניעות והענווה שלו, הוא אומר, אני כלום, אני כאילו מחיה שלחני. כאילו אני שליח של הקדוש ברוך הוא לסדר את העניינים כדי לחלקל אתכם. אני שום דבר מצד עצמי. איך אפשר להבין את זה בכלל? כדי להבין את זה נספר סיפור. מספרים שאיזה גביר אחד, אדם עשיר, הגיע לכפר נידח. אנשים חיים מן היד אל הפה, די עניים שמה, והוא רצה להתגורר במלון. אז הוא שאל אם יש איזה חדר במלון שראוי לו. אמר לו בעל המלון, תשמע, אני לא יודע מה זה ראוי לך. תעלה, תבדוק, תראה אם חדר מתאים לך ותחליט. הוא אמר בסדר, שם $100 במזומן עד דלפק הקבלה ועשה סיור במלון. בעל המלון ראה $100 במזומן? מזמן הוא לא ראה דבר כזה. מי משלם פה במזומן? הכל בתשלומים. $100 זה סכום עצום. אמר לבן שלו, קח מהר את $100, תרוץ לבעל המאפייה, 0.5 שנה לא שילמנו לו על הלחמים שהוא מספק לנו. תכסה את החוב. הוא רץ לבעל המאפייה, ואומר לו, אבא, משלם לך את החוב. הוא רואה, $100? $100 בפעם אחת? גם הוא התרגש. הוא אמר לו, שילמתי לבעל המוסך שמתקן לי את המשאיות שלי, כבר כמה חודשים. שלח את הבן שלו, הולך תשלם לבעל המוסך. בעל המוסך מקבל $100 במזומן, מזמן הוא לא ראה דבר כזה. אמר, וואי, $100 במזומן. אני לפני 8 חודשים עשיתי שבת חתן לבן שלי במלון ולא שילמתי לו. שלח את הבן שלו לשלם לבעל המלון את החוב שיש לו. בעל המלון מקבל חזרה את $100. בינתיים הגביר עשה סיור במלון ואמר, תשמע, חדרים פה לא נראים לי, אני אצטרך ללכת לעיר אחרת. לקח את $100 שלו והלך. מה היה לנו פה? בעל המלון לא הרוויח כלום. הגביר קיבל את אותם $100 שלו. לא הפסיד ולא הרוויח. אבל הוא סידר לכולם את הכל. כולם שילמו את החוב שלהם.
בעל המלון שילם, בעל המאפייה שילם, בעל המוסך שילם. הוא סידר לכולם את הכל. אומר יוסף, זה בדיוק מה שאני. כי למחיה שלחני, אני לא עושה שום דבר מצד עצמי. הכל מהקדוש ברוך הוא. איזו צניעות, איזו ענווה. לכן הוא יוסף הצדיק, שהוא גם עשה שלום בין האחים שלו, אחד כלפי השני, ובין כולם כלפי שמעיה, שהוא ניסה לכפר להם על החטא. יהי רצון שגם אנחנו נרגיש כי למחיה שלחנו השם. שבת שלום ומבורך.